ולסיכום הרצאה 10, בואו נסתכל על שאלה מתוך בחינה שקשורה במיון ואפילו במיון שלמדנו היום. מערך A באורך N מכונה כמעט ממוין. אם לכל זוג אינדסים, העובדה שאינדקס אחד קטן מהשני ולמרות זאת הערך של מה שיש בו גדול מהערך שיש בשני, מה אנחנו רואים פה? זוג שמפר סדר. הנובע מזה שהזוג הזה חייב להיות סמוך. זאת אומרת, אם יש איבר שהוא גדול מאיבר שאחריו, אז הוא חייב להיות דבוק אליו ממש. אם יש שני איברים שהם מפרים סדר, הם סמוכים. הנה דוגמה לאחד שעומד בתנאי הזה. יש כאן הפרת סדר בין אחד, סליחה, בין 3 ו-2 והם סמוכים, בין 5 ו-4 והם סמוכים, בין 8 ו-6 והם סמוכים, אבל אין שום זוג שהוא לא סמוכים והם מפרים את הסדר. 3 קטן מ-5, 2 קטן מ-4 וכן הלאה. אז הזוג הזה, המערך הראשון הוא מערך שהוא כמעט ממוין, בניגוד למערך השני. במערך השני אנחנו רואים את שתי המספרים שצבועים בצבע אדום. 4 נמצא לפני 3 במערך, גדול ממנו, אבל לא סמוך לו. לכן זה דוגמה למערך שהוא כמעט ממוין, לפי הגדרה. מה השאלות ששואלים אותנו? השאלה הראשונה שואלים אותנו, נתון מערך כזה. תמיין אותו בצורה הכי יעילה שאתה יכול. והשאלה השנייה שואלים אותנו, נתון מערך כזה ונתון מספר X, ותחפש את X בצורה הכי יעילה במערך הזה. אז בואו נדבר על חשיבה מוקדמת לפני שתוקפים את שתי השאלות האלה. בראשונה, אומרים, מערך כמעט ממוין ומיין, זה עושה לנו דז'ה-וו שהבאבל סור זה בדיוק משהו אמור לעזור לנו, שדברים שהם כמעט ממוינים, אז לא כמעט ממוינים לפי הגדרה הזאת, אבל הם לא הפוכים בסדר, אלא יש טעם להזיז דברים קדימה ומהר יותר להגיע לפתרון הסופי. כדאי להשתמש בגישה של הבאבל. ולכן, זה נותן לנו רמז שאולי כדאי להשתמש בבאבל. בקשר לחיפוש, האלגוריתם כמעט ממוין. אם האלגוריתם היה ממוין, אז היינו רוצים לעשות חיפוש בינארי. אז אולי צריך לתקן את החשיבה של החיפוש הבינארי באיזשהו אופן, שיתגבר על בעייתיות שיש בהפרה של הסדרים פה ושם. אז אלה הרמזים שהיה לנו ברגע שאנחנו תוקפים את השאלה הזאת, זה מה שאמור לעשות לנו את הקליק לכיוון של הפתרון. ואז אנחנו יכולים לשים לב אחרי ניסיון או שתיים או אחרי חשיבה מהירה, שבאבל אחד שמשווה זוג ומבעבע, משווה זוג ומבעבע וכן הלאה, פוגש את כל הזוגות האלה שמפרים את הסדר, מתקן את הסדר הזה ויותר מזה לא צריך לתקן כלום. לכן, אם זה אכן עובד, אז מעולה. אז זאת הטענה שאנחנו רוצים להוכיח עכשיו. אז בוא נניח שזה לא ככה, שבאבל אחד לא מספיק. מה זה אומר? שיהיה אחרי שבאבל יתבצע, יש עדיין שתי איברים סמוכים, והסדר ביניהם לא תקין. איך זה יכול להיות? יש שתי אפשרויות. אפשרות אחד, הם היו שכנים כבר קודם. איך זה יכול להיות? הרי באבל ראה את השכנות שמפירה את הסדר ואמור לתקן אותה. אלא אם כן משהו השתנה שם בסדר אחרת. האפשרות השנייה זה הם הפכו לשכנים. אוקיי? אם הם הפכו לשכנים אחרי הבאבל הראשון, אז איך זה יכול להיות שהם הפכו לשכנים? אם 5 ו-1 התחלפו, אז אחד נהיה לפני הארבע, סליחה, 5 ו-4 כרגע מפירים את הסדר, ויכול להיות שחמש יתחלף עם אחד. אז מה אנחנו רואים? שאחד היה פה. אחד יתרחק עוד יותר. לא, סליחה. חמש הפך להיות פה אחרי שהוא יתחלף עם האחד, כי היה ביניהם סדר. אם 5 עבר לפה, זאת אומרת, 5 היה רחוק מ-4 יותר מצעד אחד. לא הגיוני.
אולי הכיוון השני. אולי הארבע הגיע לפה אחרי שהתחלף עם מישהו כמו שש. ואז השש הזה היה, הארבע הזה, סליחה, במקור, היה רחוק בשתי צעדים מהחמש, לא באחד. אז זה סותר את ההגדרה שאומרת שאם יש הפרה, הם חייבים להיות סמוכים. ויכול להיות ששניהם. זאת אומרת, גם החמש הגיע בקפיצה וגם השש הגיע בקפיצה, ואז זה אומר שהיו שתי מספרים, שחמש וארבע, שאחד היה רחוק מאוד מהשני, אפילו בשתי צעדים. ולכן גם זה סותר. אז לא יכול להיות מצב כזה. מכאן שבבל יחיד מספיק לסידור המערך. לסיכום, איתרציה אחת של בבל ממיינת מערך כמעט ממוין, והקידוד הוא פשוט לעשות את ההעתקה של האלגוריתם בבל, בלי, אין צורך במשתנה בבל בוליאני, ולכן אין צורך ב-return value. הפונקציה הזאת מקבלת מערך A, N, מניחה שהוא כמעט מסודר, ולכן סוויפ אחד של בבל אמור להספיק. השוואה של AI מינוס 1 עם AI, כאשר I רץ מ-1 עד N, תמיין אותו כמו שצריך. סיבוכיות. יש כאן לולה של N איטרציות, שבתוכה יש קונסטנטה של דברים לעשות. בלי לקרוא מה כתוב כאן, זה זמן לינארי. זמן לינארי אי אפשר לשפר לבעיה כזאת, כי אפילו לענות על השאלה אם המערך ממוין, לא למיין אותו, זה שאלה שאתה חייב לראות את כל האיברים, ולכן אתה חייב זמן לינארי. אז זה האלגוריתם הכי יעיל שהיית יכול לדמיין. ועכשיו החלק השני. נתנו לך מערך שהוא כמעט ממוין, ואומרים לך, יש מספר X, תמצא אותו שם. בא לנו לעשות חיפוש בינארי. אז ניסיון ראשון, נעשה חיפוש בינארי. למשל, אנחנו רוצים לחפש את 3 במערך הזה. אז אם מחפשים את 3, משווים אותו לאמצעי ל-4, ורואים 3 קטן מ-4. מה מיד אנחנו מסיקים? שהמועמדים להיות מושווים ל-X מעכשיו עליהם לפני 4. כי אם הוא קטן מ-4, אז הוא הולך לצד של הקטנים. וככה פספסנו את 3, שהוא היה בעצם מיד אחרי, אבל רק מיד אחרי. אז אם אני מפספס, זה רק בגלל שמיד אחרי יש הפרה. איך פותרים את הבעיה הזו? זה לא נגלה ככה. מה ניתן לעשות כדי להתגבר על הבעיה? נעשה את אותו חיפוש בינארי, אבל בכל איטרציה נשווה את האיבר X לא רק לאמצעי 4, גם לאחד משמאלו ואחד מימונו, שהם עלולים עוד, שהם היו אמורים להיות אולי במקום הזה. ומה זה יעשה לסיבוכיות? במקום זה יהיה כמו קודם לוג N, עכשיו זה יהיה 3 פעמים לוג N. אבל כיוון שהם מדברים על סדרי גודל O, זה יעיל באותה מידה, ובזה סיימנו את ההרצאה.